היו צריכים לפתוח במערכה קודם כל כנגד החיזבאללה ולעשות מאמצים עליונים מול החמאס לשחרר קודם כל את החטופים. אני מוכן לתת להם הכל, שיקחו את כל 6,000 האסירים. צריך לומר, תמכת אז בעסקת שליט ואפילו בעסקת טננבאום. אני חושב שמי שנחטף לידי ארגוני טרור צריך לעשות מאמץ ולשלם את המחיר. את כל האסירים הביטחוניים אתה נותן, את כל המחבלים מוציא עכשיו. את כולם הייתי מחזיר לרצועת עזה, וקודם כל משחרר את החטופים והשבויים שלנו. דני, זה לא אחד או שניים, זה 229 נכון להיום. ולכן חמאס יעשה את כל מה שהוא יכול כדי להתנהל או לנהל את המערכה הזאת, כשהוא מנצל את היתרונות שיש לו על הנכס הזה של החטופים. עכשיו, התקווה שלנו צריכה להיות, אני חושב שהיא גם תקווה די ריאלית, שהוא יגן על החטופים כמעט בכל מחיר. יגן על החטופים כמעט בכל מחיר. זה הנכס. הנכס הזה הוא יצטרך להשתמש בו גם בשלבים מאוחרים של הלחימה. כמובן, במשא ומתן עתידי, לשחרור האסירים או לכל דבר אחר. ולכן הנכס הזה חייב להישמר, והם ישמרו עליו. שיש בידי החמאס שמעורר באמת שאלה איך השארנו את הטילים האלה, את הרקטות האלה בידיהם במשך כל השנים. אנחנו כבר חודש כמעט במלחמה, ואין יום שהם לא יורים, ויש להם טילים ארוכי טווח שמגיעים עד תל אביב, והם יעילים, וגם לשפלה, לכל מקום שרק אפשר. מצד שני, כשמדברים על החטופים, השאלה באמת המרכזית, הרי אם אנחנו פוגעים באותן מנהרות, והם מוסתרים באותן מנהרות, הפגיעה יכולה להיות גם בהם. אי אפשר לעשות סלקציה, סליחה על המילה, אבל אי אפשר לעשות הפרדה בין החטופים לבין החוטפים. אתה יוצא למלחמה, ואתה מגדיר את מטרות המלחמה. אתה צריך לראות איך זה נפגש עם מה שאתה רואה כיום שאחרי. למי למשל למסור את מפתחות עזה? עד מתי נקטוש את עזה? האם להסתפק בהריסת חלק מהמנהרות או בהריסת כל רשת המנהרות שאורכה מאות קילומטרים מתחת לאדמה? ובסופו של דבר, איך מבטיחים שאחרי שמסתיימת המלחמה, שכנראה עוד ייקח הרבה זמן עד שאפשר יהיה להגדיר שהיא הסתיימה, תושבי עוטף עזה שיחזרו, הלוואי שיחזרו למקום שבו הם גרו בו לפני השבת השחורה, הם צריכים לדעת שהם מוגנים, זהו זה, שמדינת ישראל לא תפקיר אותם יותר. שאני מעריך שמתחת לכולם יש מפקדות של גדודים ומחסני נשק וכו' וכו', והפרסום של הגרי היום נועד לשתי תכליות. אחת, קודם כל לצייר את הארגון שהוא משתמש בפצועים ובאנשים כמגן אנושי, אבל הדבר השני הוא להכין את הקהילה הבינלאומית לעובדה שצה"ל במסגרת המהלך הקרקעי יצטרך לכבוש את כל בתי החולים, להשתלט עליהם על מנת להגיע לכל אותן מפקדות ולהשמיד גם את המפקדים.